בחיים שלי אתה. מה קורה, ניבוס? מה העניינים? בסדר, מה שלומך? הרבה זמן לא התראינו. המון, המון. התגעגעת? התגעגעתי. מה עושים פה? טוב, ניב, אנחנו... היום הרבה אנשים נשבר להם הלב. נכון. נשבר להם הלב. האמת, בדיוק ראיתי את הסצנה, רגע, אני פשוט מסתכלת מה כותבים. בדיוק ראיתי את הסצנה של היום, ואתה היית שם מעולה, עומר, חיים שלי. ניב! באמת. תודה. ממש סצנה יפה. די. תגידו, חבר'ה, אני רוצה שתשמעו לי, אם יש דברים כאלה, יש דברים כמו ניב, תשמעו לה. ניב כפרוני שלי, איזה יפה, תודה, איזה כיף. יאללה, תשאלו אותנו שאלות, מה אתם רוצים לדעת? בואו נחפש שאלות. ניב, אז תחפשי שאלה, תעני ראשונה. אמא, איתם כותב לי בפרטי. לא, עליי שלך באינסטגרם. זה מצחיק. פעם ראשונה, אני חושב, אי פעם שניב עושה לייב. זה נורא מביך, אני לא יודעת מה לעשות, אני פשוט יושבת ומסתכלת על עצמי, ומדי פעם אני לא אומר. אתה חתיך רצח כתבו לך, עומר, זה נכון מאוד. תודה. בוא, הנה, בוא נראה, בוא נחפש, אני אחפש שאלות. הנה, תהיה עונה שנייה לאילת מצפים, האמת? זה אור גפן נראה לי. זה אור צ'וק. אנחנו לא יודעים, אור, אנחנו גם מצפים ומקווים. אנחנו גם מקווים עונה שנייה ומחכים. ותעשו רעש, חבר'ה, תגידו, אתם רוצים עונה שנייה? תרשמו פה אם אתם רוצים עונה שנייה. כן! בתגובות. ממש תרשמו כאן אם אתם רוצים עונה שנייה. ניב, מה הדבר הכי מעצבן שהיה לך עם עומר על הסרט? כשאכלתי בצל, זה היה נורא מעצבן. אתם תהיו זוג בעונה אחת, לא מגלים ולא מגלים. שמה? שאלו אם נהיה זוג, אז אמרתי שלא מגלים. אנחנו לא יכולים לגלות, אבל אתם תצטרכו לחכות עד הפרק האחרון, ולגלות, אולי גם לא יהיה בפרק האחרון, אולי גם זה לא יקרה. אולי אני בכלל חוזר לקרני, אני לא יודע, אולי... אולי יש שם בלאגן. עומר, הנה, יש לך שאלה, איזה סצנה הכי אהבת לצלם? אופה, אוקיי. אני חושב שהסצנה שלא הכי אהבתי, לספר דווקא על הסצנה הכי מצחיקה שאני וניב צילמנו, זה הסצנה שניב מחופשת לקרני, בחליפה של קרני, והיה לנו כפו ברמות של החיים. אני הייתי עם קצר, וניב הייתה עם חליפה של, של קרני, שהגנה עליה מפני הקור, ואני פשוט סבלתי והרדתי, ובין בטייק לטייק הביאו לי שמיכה, וניב התפננה עליה בחום, בכיף, בחליפה. אבל רגע, ומה עם כל הסצנות שאני הפכתי את נשמתי בקור של שלג? חבר'ה, אני חייב לספר שניב היא הבן אדם הכי רגיש לקור שתכירו בחיים שלכם. באמת, בימים שהיה חם מוות, היא קפה מקור. וואו, אני לא חושבת שאי פעם היה לי כל כך קר כמו שהיה לי קר בצילומים לסדרה. אף אחד בחיים, לא נראה לי שמישהו ישים לב, אבל עומר, רק שתדע לך שבכל הסצנות של הבונקר, נכון, בסצנות של הבונקר, השפתיים שלי, לא בצחוק, הן בצבע כחול. יבשות. השפתיים שלי כחולות, הן הכחילו מרוב קור. יום אחד, אני ומאור ראינו ביחד פרק, ואז הוא אמר לי, וואי, חיים שלי, ממש פרקים יפים. אבל תגידי, לא בסדר לך אודם כחול. ולא אמרתי, זה לא אודם. אני קפאתי מקור, אני עוד שנשרו לי השפתיים כחול. תגידי, זה המציאות, זה המציאות, זה לא אודם. זה נכון, היה כפו. הנה מיקה. מיקה! היי, מיקה! הנה, שאלו אותנו באיזה חודש צילמתם את הסדרה. אז צילמנו אותה בדצמבר, בינואר, בפברואר ובמרץ, בשיא הקור. אבל היה כיף, היה מדהים. ושיחקנו אותה כאילו בעצם אוגוסט באילת, וכאילו חם לנו, אבל היה כיף. וכאילו חם לנו, כאילו. קודם כל ראיתי שכתבו שראו אותי שאספתי את בן אחי הקטן מהצופים. אז היוש. איפה בן? בן גם פה? לא, בנצ'יק בירושלים, אני בתל אביב. בירושלים? מה עוד? תשמע, מישהו רשם לנו השולטים של הסדרה, אבל אני לא חושב, אני לא... אנחנו? נותנים פייט לכמה אנשים. נותנים פייט, אבל יש אנשים ענקיים בסדרה שאנחנו מעריצים ומעריכים ברמות ומאלופים. אני ועומר, תשמרו את הלייב, לא? לשמור את הלייב, אבל אנחנו עכשיו עושים לייב כרגע, למה צריך לשמור? תראו את זה עכשיו.
כמה אחים יש לכם? לי יש... לי... מה זה? תספרי רגע, תספרי. לא, שהייתה פה שאלה שהוציאה אותי מריכוז. ארבעה ילדים, יש לי אחות גדולה מעליי, אחות קטנה מתחתה, עוד אח קטן. אני יש לי אחות גדולה, ואח קטן, חמוד נסיך קטן כזה, שהלוואי שיפתח כבר אינסטגרם, במקום ש... הוא לא רואה את הלייב שלנו כרגע, אני רק שתדעי, אין לו אינסטגרם, לקטנצ'יק. כל הכבוד, איזה אלוף. נכון, נכון, כל הכבוד לו. הוא נגד הזרם. איזה דמות הייתם רוצים לשחק חוץ מהדמות שלכם? טוב, חבר'ה, אני חושב שבפה מלא, אני וניב חושבים שאנחנו רוצים לשחק את ניסן וצחי. אין, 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 דמות ניסן, מה זה? אני הייתי רוצה להיות ניסן, מודה. ממש. מתאים לך, ניב, דווקא מתאים לך צחי. נכון. ילדה עם טיסן. שאלו אותך מאיפה אתה בארץ, אה? אני בארץ, אני גר באשדוד, עיר האורות. ועכשיו, בגלל הפסטיגל, אני גר בתל אביב, כדי שיהיה לי יותר קל. וזהו. אבל אין על אשדוד. אשדוד תמיד בלב שלי. ניב, איפה את גרה? איפה את גרה? אני גרה בירושלים, בפור, ועכשיו אני גרה בתל אביב גם, אבל אין על ירושלים. איך אנחנו מתגאים באים בעיר הולדתם? מי הכי מצחיק על הסצנה? עומר, זוכר את הסצנה שהייתה לנו עם חנן? וואו. ספרי. היה לנו, אני מיירתי, הייתי צריכה ללכת להצגה של הלימודים שלי, ומיירתי ממש לצאת בגלליים בבחור של היום, וכמעט איחרתי להצגה, וכולם היו בלחץ רק בגללי. ובסצנה האחרונה היינו אני, עומר וחנן, שמשחקת. בז'רנו. היינו בסצנה שהוא כאילו תופס אותנו במשרד וזה. הוא הצחיק אותנו, אני ועומר, לא הצלחנו לנשום, וכבר צעקו עלינו, כאילו זה כבר לא היה בפוקינג, כבר צעקו עלינו, זה לא מקצועי, אתם לא רציניים. עכשיו הכי מצחיק, שמה? לא, אני אומרת, אי אפשר להגיד אם לחיות עם האיש הזה, כאילו, הוא הכי מצחיק. זה הכי מצחיק, שגם, זו הייתה הסצנה היחידה שלנו איתו בסדרה, היחידה, ואמרנו לעצמנו, איך אפשר לצלם איתו עונה שלמה, איך, זה לא אפשרי, פשוט לא אפשרי, הוא היה בסדרה הכי מצחיק בעולם. ואני וניב היינו אומרים לו את הפנים ולחוצים בסצנה, אבל אנחנו פשוט לא מפסיקים לצחוק. לא מפסיקים. וואי, זה היה קוריאה. אבל אי אפשר לומר שהסצנה בבצל זה הסצנה הכי מצחיקה שלנו. נקודה. נכון, נכון. איך צחקנו. יצא יפה. בסוף. האמת שכן. גם היה לך טעים, היה נראה שבאמת נהנת. ממש. הנה, שאלו אם התלהבנו, שראינו שהרבה אוהבים את הסדרה האלה. קודם כל כן. הנה עומר גבאי! עומר גבאי! איפה? עומר! האמת שזה באמת נורא מרגש שכולם אוהבים את הסדרה, ובאמת זה כיף שכולכם במתח, וכולכם נכנסתם לזה ממש חזק, באמת, ממש חזק. אתם שולחים לי הודעות ממש חמורות. ניב, רק שתדעי שמאיימים עליי בפרטי, שאם אני לא אחזור לתום, הם יהרגו אותי. לא, הודעות. נכנסתם לזה חזק, ואנחנו לגמרי שמחים מזה ומאושרים, לגמרי. הנה, ממשיכים. ניב, בת שמה, אני בת 26. ניב, את בת 26? כן, עומר, אני זקנה. מה? אני מנסה למצוא איך להשיב את הטלפון, מי שאני אחזיק אותו. טוב, מי פה? אני רוצה לראות מי פה מהחברים מאילץ. מי פה בלייב מהחברים מאילץ? מי כאן פה? אביעד הבמאי שלנו פה. היי! אביעדוס! חבר'ה, טענות, בקשות, תלונות, עונה שנייה, לפנות לבחור פה, אביעד, הוא אבימאי, הוא אחראי. הוא אחראי. כתוב פה איזה פנה הכי קשה הייתה לכם לעשות. איזה? אני כאילו כל הסצנות שהיה לי קשה לעשות, היה לי קשה בעיקר בגלל שהיה לי קשה. עומר, אתה יודע סצנה שצילמת באילת ב-6 בבוקר, שהיינו על ההר כזה,
כן, והיינו על ה... והייתי, לא צריכתי לדבר מרוב שרעדתי, את הסוגיה, פשוט נחרנו באמצע כדי לחכות לרגע חמים, וכל רגע באו להביא לנו סמיכות, פשוט לא הצלחנו לצלם את הסצנה, נקשו לי השיניים מקור. אני לא אשכח את זה שהחברים, החבר'ה, שהחבר הכי טוב שני, שדעת זה התנור, החבר הכי טוב. וואי, שרחתי, כל מה שראיתי מול העיניים שלי, זה תנור. באמת, היו שואלים את ניב, ניב, מה את רוצה, האוכל או תנור? אני אומר, תנור, אני רוצה לאכול תנור. טלפון ככה, אתה פה. שמה? תודה, תודה. שאלו אותנו אם הכרנו לפני הסדרה? לא, האמת שלא. ניב נכנסה לאודישן, אני הייתי באודישן גם לא אומרי, וניב פשוט נכנסה לאודישן איתי, ואמרתי עצמי בראש, חבר'ה, אני לא יודע אם אני אומרי, אבל ניב איתו, נקודה. ידעתי את זה, אמרתי לך בלב, הזאתי שנכנסה עכשיו, ניב, תהיה תום, נקודה. אמרתי עצמי, לא יודע אם אני אקבל את אומרי או לא, כן, אבל היא תהיה תום. ובסוף, הנה, זכינו. זה ממש היה בפוקס, נכון? בכלל לא יכלתי לצלם את זה בהתחלה, הייתי בלימודים, זה ממש בפוקס. הכי בפוקס. כמעט כאילו לא יכלתי לצלם את זה. כן, זה גם היה, תבינו שעשו מצ'ינגים לאלת, תקופה ארוכה, והאודישן האחרון שסגר את הכל, את הכל, את הכל, את הכל, זה האודישן עם ניב סולטן, חבר'ה. זה היה האודישן הראשון שלי לכל אלת, כאילו לא עשו... האודישן הראשון, שאנשים לפנייך עשו 70 אודישנים, ואת באודישן אחת לקחת. נכון, אני חושבת שבסוף האודישן, אביעד אמר לי, אביעד הבימאי, אמר לי, טוב, תקשיבי, יש בנות שעושות איתנו דרך מאוד מאוד ארוכה, ועברו המון אודישנים, ואם את תקבלי את האודישן הזה ככה, בקשיק, אחרי שהם איתנו חודשים, תיזהרי, למה הם יבואו אלייך הביתה. את בסכנת חיים. ובגלל זה יש לך מבטחים מתחת לבית, עכשיו הבנתי הכל. אומר, אתה בבקרה על שאלות, כי הטלפון שלי הפוך. הנה, הנה, אני רואה שאלה. רגע, הנה השאלה. לאומר איך היה לשחק דמות כל כך רצינית. וואו, היה לי כיף, והיה לי ממש מאתגר. אני זוכר שעבדתי על זה בהתחלה עם אביעד, ומרוב שאני, שמתי לב שאני כל הזמן מחייך, כמו ששמתי. היינו צריכים לתנן לעומר את החיוכים, להקציב לו חיוך בפרק. ניב ואביעד, כל פעם שהייתי מחייך, היו צריכים לעשות לי ככה, להביא למכה קטנה, לדעת שאסור לי לחייך את זה. אבל זה היה כיף ומאתגר, ובאמת אני שמח שאתם ככה אוהבים את הדמות הזאת, כי זו דמות באמת מרתקת וכיפית. וזכיתי לעשות אותה לגמרי, לגמרי. ניבה, בוא נחפש שאלה לך. כתבו לנו אלת זכרה, אופיר משה, אם אתה לא אוהב את אלת, אתה מוזמן לא לראות. לראות פשוט סדרה אחרת, יש מספיק זרות. היא התעסקת עם ניב, וואי, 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 וואי. לא, על טעם ועל ריח, אין מה להתווכח. חבר'ה, לא להתעסק עם ניב, לא להתעסק איתה, לא להתעסק, אתם לא יודעים אם יש לכם עסק, חבר'ה. באיזה מלון צולמה הסדרה? היא צולמה במלון אורחידיה. נכון. היינו כמו הבטות. הבט. מה הסצנה? מה הדבר הכי מסוכן שעשיתם בצילומים? מה עשינו מסוכן, אומר? הטרקטורונים? חבר'ה, ניב הייתה פעלל, איך אומרים את זה? פעלולנית. פעלולנית, של ממש, ספרי קצת. כן, מה, דפקתי שם רייסים על טרקטורון. זה היה ממש כיף. בהתחלה חששתי קצת בגלל איזה תקרית שלא נפתח. שלא נפתח, או שנפתח, נבמה. אני חושב שזה סיפור שממש הצחיק את הצופים, ואני אספר את זה מנקודת מבט שלי, אוקיי? חבר'ה. אם אתם זוכרים, אמנם עברו 40 פרקים, אבל הסצנה הפותחת של הסדרה זו סצנה שניב מקפיצה אותי על טוק-טוק קטן במלון אורחידאה החמוד. סצנה ראשונה, 6 בבוקר, יום ראשון שלנו באילת, ניב ואני עולים על הטוק-טוק. מתרגשים. מה זה מתרגשים? עשו לה גם הסבר, אמרו לה, תקשיבי, זה הגז. הנה דלית שלי. זה הברקס, טה-טה-טה-טה-טה-טה. איך שניב עלתה על הטוק-טוק על הגז, היא נכנסה בקסם היקר והאהוב שלנו, שקוראים לו פארץ'. נכנסה בו, דרסה לו את הרגל. רגע, אני רוצה להגיד משהו להגנתי. תקשיבו. הברקס הוא במשקל 30 טון. ואני קצרה,
והברקס היה רחוק, הוא היה רחוק מהרגל שלי, ואני לא הגעתי אליו, והייתי צריכה בשש בבוקר להפעיל מלא שריר של ארבע ראשים כדי להגיע לברקס, ולא הצלחתי. ופשוט ראיתי את חיי חולפים לפניי, ופגעתי קצת ב... זה היה פשוט גדול. אני זוכר פנים, לא רצה לעלות על הטוקטוק, אמרה לא, לא, אנחנו לא עושים את הסתם. הייתי בטראומה כמה שעות. אין טוקטוק, אין טוקטוק. חבר'ה, תחליפו את הטוקטוק, אנחנו נלך ברגל. אני לא עולה על הטוקטוק. ואחר כך איך התגברתי על הטראומה של הטרקטורון, כמו גדולה. כמו גדולה, ונתנה רייסים, ובסוף אחרי זה גנבת רק טרקטורון ועשתה טיול לבד. נכון. שאלו, למה ניב כל כך יפה? חבר'ה, אנחנו גם מנסים להבין את התשובה. באמת, זו תשובה שאין לנו, שאלה שאין לנו עליה תשובה, ואם למישהו יש תשובה שיסביר לו את זה, גם אני אשמח לדעת. גם אני, נורא אשמח לדעת. ניב, איזה שחקנית את חושבת שהיית? לא הבנתי את השאלה. מה, בוא נראה. בוא נראה, בוא נראה. בוא נראה. בואו נראה, איזה שאלות. איזה טיפים יש לכם לילדים שחולמים להיות שחקנים? ניב, תני טיפ. לילדים שרוצים להיות שחקנים? וואי, זה קשה. תתחילו ללמוד, תעשו... תלכו לכל חוג שאפשר שקשור לזה, תלכו לכל מה שיכול להעשיר אתכם ולתת לכם עוד ידע ועוד ניסיון. כי זאת הדרך היחידה כאילו להתמקצע בזה, ובסוף להתקשם. אני מסכים ואוסיף שבסופו של דבר גם תהיו אתם, שזה הכי חשוב בעולם. תמיד תהיו אתם, ותמיד תחלמו ותשאפו. בסופו של דבר, כל חלום הוא מתגשם, הם עובדים עליו מספיק קשה. נכון. אני עכשיו בדיוק סיימתי, שאלו אותי איפה את לומדת משחק, אני בדיוק סיימתי ללמוד משחק, אני למדתי ביורם, ביורם לוינשטיין. כן, אבל כאילו זה חשוך לי, אומר. חשוך לך? אני אנסה לטפל בזה רגע. אני אנסה לטפל, בוא נראה. עכשיו, איך, עכשיו? חבר'ה, רגע, אני אחזיר את ניב. אני אחזיר את ניב אלינו, רגע. רגע. בואו נראה, איפה ניב? הופה. ניב! אביעד בדיוק אומר לנו לספר שיש פרק מייקינג אוף מיוחד השבוע. מייקינג אוף זה פרק מאחורי הקלעים. אוף, אני לא שומעת. את שומעת אותי עכשיו? ככה, ככה. אז תימי אוזניות, יש לך אוזניות? כן, רגע. והייתה גם מישהי ממש חמודה, אני רגע, אני אחפש, נועה חייבי, שרשמה ממש משהו יפה, אז תודה רבה לך, נועה, אנחנו אוהבים אותך המון. שמעת אותי? כן, פשוט נגמרה לי הבטריה כנראה בגלל זה. היי, חזרת לחיים. כן. ניב, שאלו אם יש לך חבר, אז כן, יש לך חבר מדהים, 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 מדהים. ספרי עליו, ניבוס. יש לי חבר חמודי, שהוא לא בבית עכשיו, הוא בהצגה, אבל קוראים לו מאור שווייצר, למי שמכיר. ואנחנו אוהבים אותו מאוד. והם מושלמים, הם זוג פשוט מושלם. זה מעצבן, זה מעצבן, כאילו... כבר אני אומר לעצמי, די, כמה אפשר להוסיף? כאילו זה כבר שלמות, ושלמות. כאילו די, צריך להירגע, ניב, צריך... תירגעו קצת, כאילו זה... יאללה, מי שמדבר! קשה, קשה להתחרות, קשה. פריס צ'רמינג וחביתה. זוכרת שהייתי, בתקופה של אילת, תמיד הייתי מחווה לניב, ואז היא אומרת, אני נראית כמו חביתה. ואז המצאתי... לא, כי בואו, עומר, מדובר בילד שנראה כמו נסיך מהגדות, ואני... קמה בבוקר, מאוחה, אני מרגישה לדעת כמו חביתה מהמקושבת. אני לא יודעת ילד כזה. ממש כולם מאמינים לך.
אז בקיצור, המצאתי לניב שם, אני קורא לה חביטוש. רק שתדעו. ככה אני קורא לניב, חביטוש. ככה אני קורא לה. חביטוש. עומר, יש לך חברה שואלים פה, עומר. לא, חבר'ה, אין לי חברה. אני יותר מדי עסוק בסדרה, ובתום ואומרי שאין לי... אין לי זמן. אבל נקווה. תחזיקו לאצבעות, חבר'ה. נראה לי שאתה תהיה בסדר. אני אסתדר. עומר, סיימת בית ספר? כן, סיימתי בית ספר. אני הייתי אמור להתגייס ממזמן, פשוט דחיתי. ואני הולך להתגייס עוד מעט לתיאטרון צה"ל. תחזיקו לאצבעות, חבר'ה, כי השיער הזה עוד מעט הולך. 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 וואליה. כן, ניבה, תצטרכי לקבל אותי עם גלח. אני אהיה פה בידה בזרועות פתוחות. בזרועות פתוחות. מה זה? הרבה זמן לא ראינו אנשים שאנחנו מכירים. איפה כולם? אביעד הלך? אביעד הלך. בוא נראה, אני אחפש. אני אחפש אולי יש פה אנשים שאנחנו מכירים. חבר'ה, אנשים מאילת שרואים את הלייב. תגיבו לנו. נעקצתי. איפה קים? הנה קים, קים, איפה קים? ראיתי שהיא פה. קים, את פה? קים? קים? קים הלכה. היא הייתה והלכה. היא הפקירה אותם. ניב, את איתנו? ניב? ניב! חבר'ה, תסלחו לנו, זה פעם ראשונה שאנחנו עושים לייב, אנחנו עדיין מנסים להבין למה זה כל הזמן. לא שומעים, אנחנו נטפל בזה. אני מבטיח לכם. רגע, שנייה, אני מנסה. רגע. ניף, תפסיקי להיעלם לנו. למה זה קורה? אתה, כי אנחנו גרועים בלייב, אנחנו מגלים את זה, לאט לאט אנחנו נבין. יום יבוא ונהיה מומחים לי, תזכרי מה אמרתי לך. הנה בנצ'י! בן אחי הקטן! היי, בנצ'י! בנצ'י! מה קורה, גבר? אחי חתיך, נו, מה נעשה? כוכב, כוכב. אני לא יודעת למה זה מתנתק לי, אולי בן כתב שהאינטרנט שלי לא טוב. יש לי אייפון, מישהו כותב איזה טלפון יש לך, זה לא קשור לטלפון. אוקיי, אוקיי. הנה אביעד רושם לספר על החזרות. ניב, מה נספר על החזרות? מה יש לך לספר על החזרות? וואו, זה היה כל כך מזמן, מה היה בחזרות? אני זוכר שבעיקר ניסינו לעבוד על הכימיה של עמרי ותום, שזה היה מדהים. זה היה ממש כיף. נכון, וגם כאילו, אתה זוכר בהתחלה כזה שפחד, גם בעיקר היינו צריכים לעבוד על זה ש... אתה תהיה יותר קשוח ופחות חייכן, ואני פחדתי שאני אסכנה לידך, כי אני גדולה ממך, כזה, ידענו איך זה הולך להיראות. וזוכרת שהייתי, הייתי מגולח, לא היה לי זקן, מי ימין שיכלתי? הייתי תינוק, נכון, תינוקי. אז בעיקר עבדנו על להתאים, להגדיל את עומר ולהוריד קצת אותי בגיל. בסוף תפסת את זה, עומר. אז איכשהו אביעד מצא את הפרצוף הזה, שזה הפרצוף של עומרי. הוא מצא אותו, והפרצוף הזה שירת אותי למה שקורה. ועבדנו עליו נורא נורא קשה, ועבדנו על הכל, עבדנו על הליכה, עבדנו על דיבור. אם שמתם לב שאומרים לדבר יותר בצרידות כזאת, יותר מדבר ככה. והיה נורא כיף. בעיקר לעבוד על לנסות להיות יותר גדול מניב. זה היה נורא קשה, ניב. כי בוגרת כל כך. נכון, מה? עומר! מה? אתה כאילו מתקנה? לא, אמרתי שאת בוגרת, לא, לא, שנייה, לא, אני... אמרתי שאת בוגרת, לא אמרתי שאת זקנה. אוקיי, בוגרת, אני שמעתי מבוגרת. לא, אמרתי שאת בוגרת, את בוגרת. שלא נרים עכשיו. אבל יאמר לזכותו של עומר, שיחסית לגילו, הוא כאילו לא, הוא ממש ממש בוגר לגילו. הוא לא, לא הרגשתי... בהתנהגות, וכשאנחנו מדברים עליו, אני ועומר היום כל היום ביחד, בגלל הפסטיגל, אני רואה אותו 18 שעות ביום.
ואני באמת באמת לא מרגישה שום הפרש גילאים, ואני לא מרגישה כאילו לפני צבא, אני השתחררתי לפני 200 שנה בערך, ואני ממש לא מרגישה את זה, כי הילד הזה עובד כבר שנים והוא באמת בוגר. די, די, אני אסמיק, די, די. די. ניב, זה הכי מצחיק בעולם, את מדי פעם נתקעת בלי ונתקע לך פרצופים מצחיקים ברמות, אני עושה להם צילום במסך רק שתדעי. היא לא שמעה. שמעת אותי? ניב? ממש קשה להבין את הלייב, חכו, אנחנו נבין את זה, חכו, חכו. רגע, אנחנו נבין את זה. רגע, פעם אחרונה, פעם אחרונה, אנחנו נצליח. תחזיקו לנו אצבעות, ניב, שנעלמת לי בלייב כל הזמן. די להיעלם, ניב. למה זה קורה, עומר? כי אנחנו לא טובים בזה. אנחנו לומדים את הדבר. למה זה קורה? אנחנו מבינים את הדבר. לאט לאט. היי. טוב, נים, מה את רוצה להגיד ככה לסיכום לכולם? שהייתה עונה ממש משוגעת, ושאתם ממש חמודים, ושאני קוראת את התגובות באמת, ואת ההודעות והכל, וזה ממש מרגש שאתם... נהנתם ככה, לא תיארנו לעצמנו בכלל שתאהבו ככה את הסדרה, וזה מרגש שהיא נגמרת. ותראו את הפרקים האחרונים, אני מקווה שתהנו מהם, ואני אוהבת אתכם מאוד. אנחנו לא אוהבים אתכם המון, ובאמת באמת רוצים להגיד תודה על הכל, ותודה על האהבה והתמיכה וההודעות. הכל מרגש ברמות, אנחנו אוהבים אתכם, ואנחנו מקווים, מקווים, מקווים שתהיה עונה שנייה, ויהיה מדהים, ויהיה כיף, ויהיה עוד מתח ועוד אקשן. ואני שמח שאהבתם, ואנחנו אוהבים אתכם. מאוד, מלא נשיקות. אנחנו אוהבים אתכם, אמו, ניב. אוהב אותך, אמו, נתראה מחר. את לא יודעת איך מתעדכים, נכון? לא, אנחנו הולכים מפה. אני ידעתי שזה יקרה לך, בכוונה עשיתי את זה. הנה, יש פה איץ. אני נתק אותך רגע. ביי. היי. טוב, חברים. טוב, אולי אני אצרף לפני שאני נתק. אני אצרף מישהו או מישהי. בוא נראה. בוא נראה. בוא נראה, בוא נראה. ואני אצרף, בוא נחפש, נחפש. אני רגע, אני ממש לא מצליח, חבר'ה, אני אנסה שוב, רגע. אופה, בוא נראה. היי! היי! מה קורה? מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר, תראו, אתה לא מבין איך אני מתרגשת. איך קוראים לך? קוראים לי נועה. היי נועה, מה קורה? ראיתי אותך במופע של אות, ביום הראשון. איזה כיף. אני באתי בשבע וחצי בבוקר. וואו, זה מוקדם. זה ממש מוקדם. וואו, אני רוצה. אתה זוכר אותי? ולא, בטח אתה לא זוכר. האמת שלא, אבל הזכרת לי עכשיו. וזה... כן? וואי, בבקשה תעשה לנו לייק, בבקשה, אנחנו בעל 260 עוקבים באינסטגרם, ולא עשית לנו לייק. אתה גם לא עונה בפרטי. אני אעשה לכם, וכיף להכיר אותך. שמח שבאת. יון, אני מרועדת. איזה כיף. אני אעשה סבב, אני אוסיף כל מיני. אז תשארי בלייב. נשיקות. ביי. ביי. טוב, אני אוסיף עוד מישהו אחרון. בואו נראה את מי נפתיע.
בואו נראה את מי נפתיע. בואו נראה את מי נפתיע. היי! שלום! שלום! מה קורה? בסדר. איך קוראים לך? תואר. תואר! מה העניינים, תואר? בסדר. אז את אוהבת את אלעד? כן. איזה דמות את הכי אוהבת? איזה? אני אוהבת את אלעד מאוד. ואיזה דמות את הכי אוהבת? את עמרי. אותי? כיף לי. איזה חמודה. כיף להכיר אותך. אני שמח שצטרפת לך. תודה. תצלמי מסך, שיהיה לך. תצלמי מסך. צילמת? צילמתי. יס. ביי, להתראות. ביי. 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 איזה מתוקה. בואו נוסיף מישהו, עכשיו באמת, אחרון. בואו נראה במי נבחר. אקראי. בואו נראה. בוא נחפש. היי. מה קורה? בסדר, מה קורה? בסדר, נעים מאוד. נעים מאוד. איך קוראים לך? עדן. עדן, נעים להכיר. את אוהבת את אלעד? כן, מאוד. איזה כיף. איזה כיף. מה את הכי אוהבת? את תום. את תום? היא כאילו... כן, כי את ניב שהיא משחקת, את תום, אז תום כאילו זה סוג של דמות להרצה, כי היא לא מפחדת לעשות את מה שיושב לה על הלב, ואני מאוד אוהבת את מה שהיא עושה. לגמרי. זה גם הדמות האהובה עליי, אז ככה שאנחנו פיטים. קניתי גם כרטיסים למופע ויורדי, ישבתי שורה ראשונה. אוי, איזה כיף. נתת לי כיף. איזה כיף. כיף להכיר אותך. תודה רבה. גם אותך. ביי. ביי. טוב חברים, היה ממש כיף. אוהב אתכם המון המון. וניפגש בפעם הבאה. להתראות לכולם. ביי.